מה כוונת רבין הוראי בסוף מסכת קידושין? איני מלמד את בני אל התורה. איך אפשר להתפרנס מלימוד תורה? קושיה ידועה? יש עוד קושיה. מה זאת אומרת איני מלמד את בני? מה שהוא עושה עם בנו זה החלטה פרטית שלו. היה צריך לכתוב, אין אב מלמד בנו אלא התורה. כי התורה זה קדוש, עולם הזה, עולם הבא. קושיה ג' במסכת קידושין, בסוגיה של חובת האב על הבן, הבן עליו, למד, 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 אמר רבי מאיר, חייב אדם ללמד את בנו אומנות. וכזה מחלוקת בין רבי נהוראי ורבי מאיר, שזה מכביד מאוד, כי כתוב בתוספות ואחרים, שרבי נהוראי ורבי מאיר זה אותו אדם. תירוץ. ההדרכה הכוללת, אדם צריך ללמוד את בנו אומנות. אחרת, איך להתפרנס? אבל את בנו, זה יוצא מן הכלל. הוא מלמד אותו תורה, כי הוא רואה שבנו, בעזרת השם, יוכל להתפרנס מזה. יהיה רב, יהיה רם, רכז בני עקיבא, משהו מהסוג הזה. הוא יוכל להתפרנס. בנו לחוד, לכן אומרת בני, וכלל ישראל לחוד. אבל רגע, ואם יש פסק הלכה שחייב אדם ללמד את בנו אומנות, אז הוא חולק על הפסק הלכה? גם אם זה שלו? לא. חייב אדם ללמד את בנו אומנות, זה לא נפסק. לא ברמב״ם, לא בשולחן ערוך. משמע שזה עצה טובה, הדרכה טובה. גם מה שכתוב חייב ללמד את בנו לשחות. זה גם לא נפסק. עצה טובה. עצה טובה. מותר לשקול. גם מה שכתוב אדם צריך קודם ללמוד מקצוע, אחר כך לבנות בית, אחר כך להתחתן. והטיפשים, קודם הוא מתחתן, פתאום אין לו איפה לגור, הוא מתחיל לבנות בית, ואז אין לו מה לאכול, ללמוד מקצוע. אבל אנחנו רואים שהרבה קודם מתחתנים, עוד לא אין להם מקצוע, אין להם בית. תשובה, זה עצה טובה. ועצה טובה, צריך לשקול במציאות. ולכן, הכלל הוא ללמד את בנו מקצוע, במקרה הזה ללמוד תורה. וזה באמת מתאים לסוגיה בברכות, למד ה. אמר רבי ישמעאל, וסבתא דגניך, הנהג בהם ינהג דרך ארץ. צריך ללמוד תורה ולאסוף את הדגן. צריך לעבוד. רבי שמעון בר יוחאי אומר, אם אדם קוצר בשעת קציר, זורע בשעת זריעה, חורש בשעת חריש, זורע בשעת הרוח, תורה מה תעלה? אלא ובאו גויים וראו צונכם. אם כן, רבי ישמעאל אומר, צריך תורה ועבודה, רבי ישמעאל אוחי אומר, תורה ותורה. אמר רבי, הרבה עשו כרבי ישמעאל ולתה בידם, הרבה עשו כרבי ישמעאל אוחי ולא עלתה בידם.
הדרך של רבי ישמעאל ללמוד תורה ולעבוד, זאת הדרך לרבים. הדרך של רבי ישמעאל ברוך חי, רק ללמוד תורה, זה דרך ליחידים. כי אביי לא אומר, כל מי שעסק רבי שמעון בר יוחאי לא עלתה בידם. הרבה עשו, לא עלתה בידם. הרוב לעבוד, מיעוט ללמוד תורה, ובעזרת השם ימצאו פרנסה. לכן ההכרעה של אביי, רוב מיעוט, זה מתאים לתירוץ. זה רבי מאיר לכולם, זה רבי מאיר לבנו. איך אדם יודע אם הוא שייך לרוב ולמיעוט, אם הוא ימצא פרנסה או לא? אין לנו מדידומטר בזה. זה תלוי בזמנים ובמקומות ובמציאות של האדם. רבינו הרב ציודה, הוא היה דבוק לרב קוק, עוזר לו יום ולילה. אמר לו הרב קוק, זה באגרות, אתה חייב ללכת לעבוד, כלומר ללמד תורה, אחרת איך תתחתן? ככה הוא רווק, ישן פה על הרצפה וזה. אז להתחתן אי אפשר. הלך ללמד תורה בתלמוד תורה נצח ישראל בפתח תקווה, משהו כזה. אחר כך גם הפסיק, חזר לדין. אחר כך הוא שואל באגרות, מצאים לי שני שידוכים בוורשה. שתי נשים צדיקות. אחת ממשפחה עשירה. זה טוב. אוכל ללמוד תורה. אחת ממשפחה ענייה. זה טוב. היא תחיה בנוח אצלי שאני אהיה אני. אבל האישה העשירה יהיה קשה לה. יש הלכות. אישה עולה עם בעלה, לא יורדת עם בעלה, לא כלכלית. אמר לו הרב קוק, תחליט לבד. הוא החליט, אישה ענייה. ובאמת הוא היה עני, הרב ציודה. בגדים ישנים, כיסאות צולעים, ספה שמי שיושב בפנים לא מצליח לצאת, וכן הלאה, היה עני. אבל לא הפריע. זה דבר אישי, הדבר הזה. איך אדם יודע אם הוא יתפרנס, אם הוא לא יתפרנס. אין בזה כללים. כן? האני הזה שואל שאלה. אלא מה? ללמד, אבל מי אומר שיקבלו אותו בתור מורה? לא בטוח שיקבלו אותו. צריך לבדוק, יקבלו או לא. אולי יש הצפה במורים. הרב מקוטנה, הבן של הרב יהושע מקוטנה, יש ספר איגרות לראייה. ויש גם שם כמה איגרות לרב ציודה. הוא אומר, כבודו זוכר אותי. ישבנו יחד בבית הסוהר. כשפרצה מלחמת העולם הראשונה, שהם נעצרו על ידי הגרמנים בתור נתינים רוסים. אני רוצה לעלות לארץ. כבודו יעזור לי. פה לא חסר לי כלום. ראש ישיבה, אב בדין, רב העיר. אני רוצה לעלות לארץ. אבל אין לי שם פרנסה, מה אני אעשה? אני אמות מרעב. כבודו ימצא לי פרנסה, לא אכפת לי מה. לא אכפת לי להיות מלמד בכיתה א'. אבל ימצא לי פרנסה. אז יש תקופות, זה לא בדיחה. אין פרנסה, אין פרנסה. אולי עכשיו
מי שרוצה להיות מורה, ימצא פרנסה. אולי לא בירושלים. אז באילת. אז מה? יהודים שברחו מרוסיה, אחרי הפוגרומים, קישינוב וכולו, בשנת תרסג, נסו לאמריקה, לא היה להם מה לאכול. לא מליצה, לא היה להם מה לאכול. עבדו בשבת. אנשים צדיקים ירא שמיים, עבדו בשבת, במסחר. היה לו חנות ומחר. אמר, מה אתה רוצה? בקשר כך. 14 דולר, סימפו. לא נגע בכסף, לא נגע בסחורה. אבל זה בכל זאת אסור. עם זקן ופאות וכובע ומעיל ארוך וציציות, ואשתו עם כיסוי ראש הכל. אתה זוכר? מאיפה אתה זוכר? כי זה פיקוח נפש, זה לא בדיחה. אז זה לא קל לומר, האידאל זה ללמד תורה לא בשביל הכסף, אבל הוא צריך לאכול משהו. עכשיו בוא מדינה עשירה, אבל צריך לבדוק את השוק. אולי לא צריך מורים, ואולי הוא לא מתאים להיות מורה. אולי אין לו תעודות ממשרד החינוך וכל אלה. אולי, כן. אבל אמרתי אתמול שלא פוסקים כרשב"י. פוסקים כרבי ישמעאל בזה. אביי אומר, הרבה עשו כרבי ישמעאל עלתה בידם, הרבה עשו רבי ישמעאל לא עלתה בידם. אז אתה מבין שהרשב"י, ודאי הרשב"י זה מה שאתה אומר. אבל אביי אומר, אני לך כרשב"י. אתה מתווכח עם אביי? בסוף תתווכח איתי, כך זה מתחיל. זה לא. אין הלכה כרשב"י. לעתיד לבוא, הלכה כרשב"י. כי בסופו של דבר, ודאי בעיקרון, רשב"י צודק. הרמב"ם אומר, סוף הלכות מלכים, לעתיד לבוא, כל עם ישראל ללמד תורה. ונהיה חכמים גדולים, ונלמד תורה כל העולם. והגויים ישלחו לנו כסף, מיליונים, מיליארדים של דולרים. ואנחנו נלמד תורה כל היום, וגם נלמד את הגויים. אבל עכשיו, זה עוד לא לעתיד לבוא. כך כתוב, בהתחלת מסכת עבודה זרה, הקדוש ברוך הוא שואל אותנו, למה לא למדתם תורה? איך הוא שואל? הוא לא יודע מה אמרתי עכשיו בשיעור הלכה כבאיה? הוא יודע, אבל עתיד לבוא הלכה כרבי שמעון בר יוחאי. עכשיו עוד לא. מה? באו גויים וראו צונכם היום? אתה רוצה שגויים יראו את הצון שלנו? שילכו לזזל. לא להקליט. אנחנו לא רוצים. זה צרה צרורה שיש פה גויים. ובוודאי הם לא מפרנסים אותנו. כן. מה? הוא שואל אם יש ערך לעבודה כשל עצמה. יש ערך לעבודה כשל עצמה. ששת ימים תעבוד. ועשית כלום לאחריך. אפשר להבין בשני אופנים. אם אתה רוצה לעבוד, מותר לך לעבוד שישה ימים. אבל שבת אסור, אפשר להבין, לא. שישה ימים אתה צריך לעבוד. ושבת אתה צריך, וכל. עבוד רבי נתן, כשם שהתורה ניתנה בברית, מלאכה ניתנה בברית. זה ברית שבת, זה ברית מלאכה. גם על פרשת השבוע, בהר. ששת ימים, שש שנים, וזרעת וכולו, האם שש שנים זה מצווה לעבוד? או אם אתה רוצה, תעבוד. חתם סופר אומר כן, מצווה.
לעבוד בחקלאות. אמנם עבוד, החתם סופר הזה יש עליו קושיות, אבל ככה הוא אומר, מצווה. אז יש ערך, גם בספר אורות. יש פרק ארוך על המלאכה. הערך של המלאכה, כמובן, נאמר לאדם הראשון, מה כתוב לבן? לא, לא, לפני כן. לא עובדה ולשומרה. צריך לעבוד, צריך לשמור. הקללה, אחר כך יש קללה על המלאכה. וזה יתפך וכולו. קללת המלאכה, אומר שם הרב קוק, זה בגלל רעת האדם. קינת האדם לאדם לרעלו. ניצול האדם, שהמלאכה נהפכת לקללה. שאדם היום עובד כמו חמור, 20 שעות, מהבוקר עד הערב, כמו שהייתי קטן, ראיתי סרט, צ'רלי צ'פלין, הזמנים המודרניים. אדם עובד בבית החרושת, כזה, כל היום מבריג, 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 מבריג. אותה תנועה משתגע. ולפעמים שם מישהו מתעצל, יש מסך ענק שנדלק, ורואים את הקפיטליסט בא למפעל, תעבוד. הפנים שלו זה הפנים של פורד, שהיה קפיטליסט גדול. אז באותם הזמנים, צ'רלי צ'פלין היה כזה קצת סוציאליסט וכו'. פורד. פורד, מפעל פורד, 600 אלף פועלים. 60 ריבו. אנטישמי אגב פורד. 600 אלף אנשים. הוא מפרנס 600 אלף אנשים, נכון? גם הוא מתפרנס בדיעבד, טוב מאוד. אז המלאכה יכולה להיות ברכה, יכולה להיות כללה לאדם. עובד קשה, עובד כמו חמור, אין לו חיים. אבל ביסוד המלאכה זה ברכה. אבל יכול להיות שלא צריך כל כך הרבה לעבוד. זה באורות הקודש. לא כל כך קשה. לוחץ על הכפתור, קומביין חורש. בינתיים הוא לומד. אמר רבי, דרינג, גמרתי לחרוש. גמרת לחרוש, אז עכשיו, אפילו לא צריך ללחוץ על כפתור, הוא מזהה כל. עכשיו לזרוע. אומר המחשב, כן המפקד. זורע, זורע. גמרת לזרוע? יופי. מותר לך לשתות איזה מיץ. לא, עכשיו תקצור. מה, כבר צמח? כן, כן. יכול להיות שככה זה יהיה, לעתיד לבוא. שזה לא יהיה איזה שיגעון. נכון. אדם לא צריך להיות טפיל לקבל כסף מהישיבה. מעכשיו. כיוון ששאלת, אתה לא מקבל יותר סוגיה מישיבה. מה, אתה לא רוצה להיות ירא שמיים? ככה משתקים אנשים. ודאי, אדם הוא מתפרנס מעמלו, אבל מה נעשה? אם אדם הוא מתפרנס מעמלו, הוא לא יכול ללמוד. כשהייתי בישיבה, אחד חבר שאל את הרב סיודה, אחד קיבוצניק, אמר לו, עכשיו הוא תלמיד חכם גדול. אמר לו, למה שהישיבה תפרנס אותי? אני אעבוד חצי יום, ואין לו עוד חצי יום. יגיע כפיך כי תאכל. ענה לו הרב ציודה, אגואיסט. אתה דואג לעצמך ולעולם הבא שלך ולקדושה שלך. אבל אם אתה לומד חצי יום, אתה לומד פחות ממי שלומד יום שלם. וצריכים אנשים שיהיו תלמידי חכמים וילמדו יום שלם. אז בשבילך, נכון, יותר טוב חצי יום מאשר יום שלם. אבל בשביל כלל ישראל, עדיף יום שלם. אני, כשהייתי לומד בכולל של ישיבת מתנחלי חברון, לא רציתי לקבל כסף. וראש הישיבה, הוא
הרב לוינגר, נזף בי קשות. אמר, אתה חייב לקבל כסף. טוב, לא רציתי, הוא לא, לא נתן לי מכות רצח, הוא לא יסב רצון. אמרתי, אני לא צריך כסף. אני מורה למתמטיקה. 4 שעות בשבוע זה מספיק. הוא לא השתכנע. אחר כך הקימו שם גנרטור. אז היה צריך אחראי על הגנרטור. הוא פועל לבד. אבל לפעמים צריך לשפוך איזה דלק, ולפעמים יש תקלה. צריך ללחוץ על כפתור. אבל צריך מישהו מבין. ואני הייתי מנדס אלקטרוניקה וחשמל. אז קיבלתי את העבודה הזאת, משרה מלאה. ומה עשיתי כל השבוע? שפכתי סולר, ולחצתי על כפתור אם זה קופץ. אחר כך עשיתי לי עוזר, שילמתי לו 100 שקל. מה, זה לא מספיק 100 שקל בשביל ללחוץ על כפתור ולשפוך סולר? אחריות מיניסטריאלית אני. בפועל הוא עשה את הכל, ולא עשיתי כלום. כלום. וקיבלתי משכורת. אבל הוא לא היה שבע רצון. הוא אמר, זה עניין של עיקרון. כי אם אתה לא רוצה לקבל, אחרים לא ירצו לקבל, ואחרים לא יקבלו, לא יוכלו ללמוד. טוב, בסוף, נו, הייתי עקשן. אז הוא ויתר לי. צדיק גדול, הרב לוינגר. הוא קיבל פרס מוסקוביץ', פרס לציונות. מתי הפרס? למחרת כ"ח באייר. אז כתבתי מאמר עליו, באהבה ואמונה של השבת הזאת. כן. זה פוגע בצמיחה הרוחנית שלו, אבל לכלל ישראל מרוויח מזה. כי אתה יודע יותר תורה ואתה יכול ללמד יותר תורה. ולא לא להיות אגואיסט. רבי חיים מוולוז'ין שאל אותה שאלה את הגר"א. אתה רואה? אתה שואל שאלות של רבי חיים מוולוז'ין, ואני אענה לך מה שענה הגר"א. אבל זה לא חוכמה, כי אתה שאלת לבד. ואני עונה כי קראתי. אמר לך מוולוז'ין, אם אני מקבל כסף בשביל ללמוד תורה, אז השכר מתחלק ביני ובין מי שנותן את הכסף. היא שכר וזבולון. אני לומד יום שלם, אבל חצי השכר זה לא. אולי אני אעבוד, לא יום שלם. אני אעבוד רבע יום. ואז 3/4 יום שאני לומד, כל השכר יהיה שלי. שכר, הכוונה, מדרגה רוחנית, מה שאתה אומר, עולם הבא. ענה לו הגאון מווילנה, אגואיסט, אתה חושב על השלמות הרוחנית שלך, בעולם הבא שלך, ואתה לא חושב על התועלת של כלל ישראל. שהם צריכים אותך שתלמד כל היום. עיין, זה כתוב באורחות חיים כתר ראש בסידור הגר"א. גם שאל רבי חיים מוולוז'ין, להניח תפילין של רבנו תם? אומר, אני לא שואל על הרב, כי הגאון מווילנה הולך עם תפילין כל היום. ורש"י זה דין, רבנו תם זה חומרה. אז אם הוא מוריד רש"י, ולובש רבנו תם, אז הוא מחליף דין בחומרה. אין לזה שחר. אבל אני לא מניח תפילין כל היום. אז האם אני יכול להניח תפילין של רבנו תם? לא על חשבון תפילין של רש"י, על חשבון זמני החופשי. אמר לו הגאון מווילנה, ולמה של רבנו תם? יש עוד שיטות. שיטה זו, 64 שיטות. אתה תתחיל להניח 64 תפילין? הוא אמר לו, אבל כתוב... שמי שמניח תפילין של רבנו תם, אז זה לעולם הבא. למה אני מבין, העולם הבא זה לא מעניין אותי.
מה נעשה? לא מעניין. הוא מעשה בתלמיד. אברך, קשה, קשה עבד. בקושי התפרנס, בקושי למד. בא יהודי עשיר מדרום אמריקה, אמר לו, תשמע, אני משלם לך לימוד תורה שלך. כל החיים. כל היום. אבל השכר שלי, הכל שלי. חצי, לא, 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 לא. הכל. מאושר. יוכל ללמוד תורה כל החיים. אבל כל השכר יהיה שלו. אבל, אחרי ששלושה ימים הוא לא ישן, הלך לרב ציודה. אמר לו הרב ציודה, מעולה. אבל כל השכר יהיה שלו, אז אתה תלמד לשמה. טוב, עד כאן סיפורי.